היי לכולם, ברוכות הבאות לעוד סרטון בעמוד שלי. בסרטון היום אני אראה לכם איך עשיתי את הלוק הזה שעליי עכשיו. בעצם פשוט הייתה לי השראה לאחרונה של לוקים שדומים לסגנון הזה, אז הוצאתי את כל האיפור שלי והתחלתי לשחק, ואני מקווה שתהנו ושתלמדו משהו. אז בואו נתחיל. אני מתחילה עם פנים נקיות, יש עליי קרם פנים, ושמתי קצת לחות לשפתיים הזה. ככה כשנגיע לליפסטיק כבר יהיה ממש לחות והליפסטיק יישב ממש טוב עליו. ועכשיו אני אשים פריימר לפנים, זה של מייבלין, הבייבי סקין, וזה בשביל טיפה להחליק את הנקוביות, שיהיה קצת יותר מט במרכז של הפנים, איפה שאני בדרך כלל יותר מזיעה. ואת זה אני אשים עם האצבע ממש ממש קצת, וממש להכניס את זה לנקוביות, שזה לא יישב על האור. היום אני אשתמש במייקאפ של MAC, ה-Face and Body, בגוון C1, וחשוב לשקשק לפני השימוש. וזה מייקאפ ממש כליל, על בסיס מים, ממש נראה כמו אור. אז אני מוציאה קצת על היד, ואני משתמשת במברשת 170 של MAC, שהיא מעולה. ולקחת טיפה חומר, אני מתחילה במרכז הפנים, ואני אוציא את זה החוצה. ובחרתי בגוון שהוא קצת קצת צהבהב, כי בא לי שזה ינטרל לי את האדמומיות שיש לי בפנים. לא להיבהל מהגוון של המייקאפ, אני יודעת שזה לא בדיוק באותו גוון. אני בכוונה בחרתי את הגוון הזה כי אני אשזף קצת את הצוואר, כי בא לי טיפה יותר קיים ממה שאני היום, ובסוף זה יראה טוב. אז לקונסילר ולקורקטור אני אקח את הקורקטור קונסילר של MAC, בגוון medium peach ו-medium yellow, ולקונסילר של הפנים, לחצ'קונים ואדמומיות, אני אשתמש ב-Healthy Mix של בורז'ואה. אני ממש אוהבת אותו כי הוא סופר סופר עמיד, הוא כזה מתייבש מהר ולא זז. אז עם הגוון הזה אני אשים נקודות מתחת לעיניים, וזה מנטרל את הכהויות שיש לי מתחת לעיניים. ואת הצהוב אני אקח ממש ממש קצת, כדי להאיר קצת את האזור הזה. אוקיי? עוד רגע תראו את זה מטושטש. ואת הקונסילר של בורז'ואה אני אוציא קצת על היד. אופס. וממש ממש נגיעה. אני אקח טיפה, ואת זה אני אשים איפה שיש לי חצ'קונים, אדמומיות, ואני אטשטש את זה. אני אוהבת להשתמש במברשת הזאת, כי זה נותן לי מראה ממש איירברש, כאילו לא השתמשתי במברשת. וגם זה ממש נותן לי כיסוי טוב שאני רוצה, אבל בצורה מאוד טבעית. אני לוקחת את הביבי קרים של פלומר בגוון מדיום, עם מברשת של מיי קיקו, מספר 22. לוקחת קצת, ואת זה אני אבנה כקונטור, סוג של ברונזר, במסגרת של הפנים. אז אני שמה במצח ומתחת לצ'יק בונס. קצת על האף, חשוב ממש ממש שזה יהיה מטושטש לתוך השיער שלו, יהיה פס כזה. לסומק היום אני אשתמש בליפסטיק של MAC בגוון Rich and Restless. זה גוון פיצ'י מהמם. אני אוהבת את זה כי זה סופר פיגמנטי, אז צריך ממש ממש קצת, והוא ממש עמיד. אז אני לוקחת עם אותה מברשת של מיי קיקו, ממש ממש טיפ טיפה חומר, אוקיי? ואני אפילו אוריד קצת לפני. ואת זה אני אשים ממש כסומק, וחשוב ממש לטשטש את זה ממש מהר. אז לעשות צד אחד, לטשטש, ואז לעשות את הצד השני. עם המברשת של המייקאפ, רק עם מה שנשאר, אני עוברת על הסומק, טיפה רק לטשטש אותו. אוקיי? זה קצת יותר רך. אני מוסיפה עוד קצת באזור פה למעלה. זה נותן לוק ממש טבעי. ומהמם. לשימר אני אשתמש בשימר הנוזלי של בקה בגוון מונסטון עם המברשת של מיי קיקו מספר 21. אז אני הוצאתי קצת על היד, ואת זה אני אשים בלמעלה של העצמות לחיים, אוקיי? ומתחת לגבה, מעל הגבה, אני מטשטש. אני אוהבת לפעמים לעבור עם האצבע ככה לשלב את זה לסומק, ככה שהכל יהיה טבעי. קצת על קצה האף, ובחיבור פה
אני מתה על השימר באזור הזה. זה הופך את הכל לכזה מהמם. אני לוקחת את הפודרה השקופה של לור מרסי עם המברשת של Real Techniques, ה-Setting Brush, ואת זה אני אשים ממש במקומות אסטרטגיים, אוקיי? אני לא רוצה לחסות את כל הגלו הזה, אבל יש מקומות כמו פה, שזה נראה כאילו אנחנו מזיעות, שזה פחות מחמיא, אז אני ממש עם מברשת קטנה, זה ממש חשוב, ככה שלא יתפזר פה יותר מדי חומר. אני שמה קצת מתחת לעיניים, בצדדים של האף, כדי לשזף את הצוואר, כי יש פה ממש הבדלים. אני לוקחת את הברונזר של Physicians Formula, בגוון ברונזר, עם המברשת ה-Blush Brush של Real Techniques, שזו מברשת גדולה, ואני מטשטשת לצוואר, בונה את הצבע לאט לאט. אוקיי, נראה הרבה יותר טוב. אז הנה, עכשיו אנחנו מאוזנות. אני לוקחת עוד טיפה, רק כדי לחבר את כל הגוונים, ואני אשים טיפה פה וטיפה במצח. אני אעשה רגע גבות לא עם המצלמה, כי כבר ראיתם את זה מיליון פעם ואני אעשה את אותו דבר. השנייה אני אעשה את זה ואני אחזור. עכשיו, כשיש לנו גבות, אפשר לעבור לעיניים, ומה שאנחנו נעשה היום יהיה סופר סופר קל. אני לוקחת את הפיינט פוט של מק בגוון Groundwork, שזה נראה ככה, חום מהמם. ואני לוקחת את המברשת 217 של מק, מוציאה ממש קצת חומר, אוקיי? ומורידה אפילו קצת על היד, שלא יהיה too much. ואני מתחילה לבנות את הגוון הזה על כל העין, על האפף, וגם בתוך השקע. צבע מהמם, ממש חשוב לעבוד עין-עין, כי החומר זה ממש עמיד. כי בא לי שזה סופר סופר מטושטש, ושזה יראה ממש צל טבעי. אז אני מוסיפה עוד קצת, ומוציאה אותו החוצה גם. גם אני אשים קצת בלמטה של העין. אני מעגלת ריסים עם המעגל של מק. צד שני. אתם רואות, זה ממש מרים את הריסים. וברגע שיהיה מסקרה, העיניים יהיו ממש ממש פתוחות. ולמסקרה אני אשתמש במסקרה של קיקו, עמידה במים. ועכשיו יש קיקו בארץ, שזה ממש ממש כיף. ואני אשים ממש דגש שהריסים באופ. לא לעשות את זה, לא ללכלך. שהריסים בקדימה יהיו לכיוון שם. אוקיי, כי בא לי שהעין תהיה ממש פתוחה. והאמצע יהיה למעלה, למרכז. והאלה שבפינה יהיו לכיוון החוצה. לליפסטיק, אני משתמשת בליפסטיק שהשתמשנו בו כסומק, ואני אשתמש בו לא ככה. אני אקח את המברשת הקטנה הזאת של מורפי, B42, ואני לוקחת ממש ממש קצת צבע, ואני מתחילה לבנות את זה. עכשיו, למה אני משתמשת במברשת? כי בא לי שזה יהיה ממש smooth וכזה blown out, ושלא יהיה קווים ברורים מדי, ושזה יהיה ממש soft. עכשיו אני לא אדבר. וצריך ממש טיפה צבע. צי שיש. אתם רואות כמה צבע? אני לוקחת ממש כלום, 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 כלום. והסוד הוא, זה פשוט לטשטש מלא. להמשיך, להמשיך לטשטש, כי זה נבנה. אז זה הלוק הסופי. אני אתקרב קצת ככה שתראו את כל הדיטיילס. אוקיי, זה כאילו לא ברור כל כך מה עשינו בעין, זה כזה יש שם צלית, אין שם, זה מה שאני אוהבת בזה. והריסים כזה למעלה, שזה מהמם. וסקין ממש גלוי וזוהר, ושפתיים כזה blown out, שאתם יכולות גם לעשות את הליפסטיק הזה ממש חד, עם תוכם, זה גם מהמם. זה ממש תלוי מה בא לכם. וזהו, היה כיף, אני מקווה שנהניתם, ואני אפגש בסרטון הבא.